כשמשהו נורא קורה, או שיש לנו איזושהי בקשה מסוימת ואנחנו פונים פנימה, עם מי אנחנו מדברים מבפנים? מי האל שנמצא בתוכנו? איתו אנחנו נמצאים בדו שיח. הנושא הזה היה אחד מהנושאים המרכזיים שהיו בחלק של החיפוש שלי, החיפוש הרוחני, לפני בערך 20 שנה. רציתי לדעת באמת עם מי אני יכול לדבר מבפנים, שיודע את התשובות עבורי, כי כל הזמן אמרו לי, התשובות נמצאות בתוכך. ואמרתי, למי עליי לפנות? אוקיי? כי באותו זמן, אתם יודעים, אלוהים זה היה כזה אלי של דתיים, גם אסור להגיד את השם שלו בכלל, נכון? צריך להגיד אדוני, השם, הקדוש ברוך הוא. אבל בתוך המסע הזה, כשניסיתי כל מיני שמות בתוכי, כל מיני קולות לדבר איתם, פעם זה גם היה מלאכים, פעם זה היה עצמי העליון, הנשמה הגבוהה, בורא כל שישנו. כל פעם ככה יצרתי בתוכי איזשהו שיח אחר, ואז הסתכלתי בתוך המציאות לראות מה ההגשמה שנוצרת. עד לפני בערך 6 שנים, באותו זמן שגם עזבתי את הכל, בדיוק התגרשתי, עברתי לגור באוהל, יצרתי איזשהו ריסטארט לחלוטין לכל המציאות חיי, ובאותו זמן אלוהים אמר לי, אותו קול בתוכי, אמר לי בוא, תקשיב, מעכשיו אין יותר בורא או המקור או האור או הנשמה או העצמי העליון, הוא יצר בעצם איזשהו סדר מבפנים. אמר לי, מעכשיו רק אלוהים. לא אלוקים, לא הקדוש ברוך הוא וגם לא השם. דבר איתי בפשטות. יש לי שם, אוקיי? אלוהים. בדיוק כמו שכשפונים אליך אתה מבקש שיפנו אליך כעידו, ולא כשמעון או יעקב או לא משנה מה, אלא עידו. כשאומרים לך עידו אז אתה יודע לענות. ואותו דבר גם לגביי. כשאתה פונה אליי בצורה של אלוהים, אז בצורה הזאת יותר נעים לי לבוא אליך, אוקיי? ולדבר איתך ולהכווין אותך ולהראות לך את הדרך, כי זאת צורת התקשורת הטובה ביותר. ישירות, אוקיי? אומרים ישראל, ישר אל, אבל האלוהים שלי הוא בתוכי. אוקיי, אלוהים שלי הוא זה שמייצר לי את המחשבות, מייצר לי את הרגשות, מייצר את המציאות מבחוץ. וכשאני פונה בעצם לאותו אחד שמייצר את הכל גם מתוכי וגם מבחוץ, נוצר מה שנקרא גן עדן, אוקיי? נוצר זרימה, נוצרת הגשמה מלאה. אני מתבונן על החיים שלי היום ואני רואה שבאמת בניתי אותם מאז מאותו סיפור מלפני 6-7 שנים. צעד אחר צעד, שלב אחר שלב, באמת עם ההקשבה לאותו קול שקורא לו אלוהים, אותו קול בתוכי שיודע ומכיר אותי הכי טוב מרגע היוולדי ועד ליום מותי. וכשאני מדבר איתו בלי קלקולים, כל מיני מתווכים כאלה ואחרים, אני מדבר ישירות איתו, אז גם התשובות תמיד יהיו יותר בהירות, גם ההגשמה תהיה תמיד יותר מלאה, וגם יש כאן שותפות, אוקיי, שאני האדם, שאני, אוקיי, עידו, מדבר עם האלוהים שלי, אוקיי, עם אלוהים. ואז השיח עצמו מייצר את המציאות הטובה ביותר. וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעבור כאן בתוכנית. יודעים לתקשר עם אלוהים, כדי באמת שגם אתם תוכלו לסמוך על עצמכם, לקבל את הביטחון, לשמוע, להרגיש, להתחבר ככה לעדינות, לקול של אלוהים שבתוככם, שיעזור לכם, יתמוך בכם בתוך המסע, בתקופה החדשה הזאת שאנחנו נכנסים אליה עכשיו. אז יאללה, מצפה לנו הרבה מאוד דברים נפלאים במהלך התהליך הזה. נחכה ומתרגש לראות מי יצטרף אלינו. חיבוק גדול.